Solito, vai, portate fuori sta. Ah, li mette la posizione. La volta è sta. Sì, la volta è sta. La volta è sta. Damn, Daniel! תעלה על אופק ומטיס יותר יפה ממני. תעלה על דניאל, אתה תראה אותי מטיס יותר יפה ממנו. מה זה אייפון? אה, זה דניאל. שמת לו עליך או עליי? עליו, עדיין. שימו לב. כבר אי אפשר להביא. בואו, יחקור ותעשה לו. איפה אתה, דניאל? לא, אני לא... וואי, איזה קרוב זה היה. אני אחריך. זה לאג, אם יש פה? זה רק אתה רואה את זה. כן, ידע. אחריי אופק? כן. דניאל, רברס. עוקף אותך. יואו, איזה חזק. איפה אתה, דניאל? מקדימה. Where are you? דניאל, מה יש לנו אידיוט במשחק? עברת עכשיו לידינו? הנה אני עליך. הנה אני עליך. וואי, דניאל, איזה קרוב זה היה. וואי. טוב, דניאל. וואי, איזה קרוב. מי זה, דניאל או מיסטר סטיל? וואי, דניאל, אתה רואה משמאל שם? יפ. וואו, איזה משורף אתה. וואי, דניאל. טוב, דניאל. וואו, דניאל, איזה סוכן זה היה. וואו, זה לאוסקר, אחי. איפה אתה, דניאל? אתה רואה אותי? Where are you? עכשיו אני אחריך. איזה מפגש חתונה הזאת. אם תבואי אליי. וואי, דניאל. מה, נגעת? איזה קרוב. אתה באוויר? אני באוויר. טוב, שמע, זה היה חייב לקרות מתישהו. איפה אתה? איפה אתה? איזה עמוד? איזה מהם? מצטרף אליך בבפנים. די, אופק. וואי, וואי. וואי, איזה. די, אתה חייב למחות. אני כבר חצרה לה. הייתי כבר בגירת כיתה. בא בהחלקה. טן, טנן. לא מאמין, לא צילמתי עד עכשיו את הסטיקים. לא, לא צילמתי את הסטיקים עם הגופות, לא נורא. זה אחד יפה. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.